סרטו של ג'רי ברוקהיימר. הסיפור המלך ארתור, מיום חמישי בקולנוע. חדש, SK סופר סליידר. SK זה כבר פעם שנייה בשבועיים האחרונים שזה קורה. כאן במקום הזה נגנב המחבר, אין שום אפשרות למערכת לעבוד. כל המערכת נקראה, חובלה, נמשכה על ידי הילדים, אין שום אפשרות לקבל מים. מתוקן בשבוע האחרון כבר פעמיים. שוב פעם אנחנו רואים במערכת צנרת נשרפה על ידי הילדים, אין שום אפשרות לקבל מים. מערכות כל הזמן מזיקים וקוראים אותם. כאן במקום הזה הדליקו שריפה, שרפו את האש, את העץ, תיקון את העץ, חצי עץ שרוף. שוב פעם במקום אחר, צנרת ישנה יותר, נשרפה. כאן במקום הזה אנחנו רואים ערימת גזם על הגינון הציבורי. היא לא עבודה שלנו, זה עבודה של אדם פרטי שעשה אותו. כל מערכת הצנרת על ידי הילדים פוזרה במקום, אין אפשרות לקבל מים. המערכת גם נחתכה במקום. איפה שיש טפטוף אין אפשרות לקבל מים. תתמקד בזה ולמטה. הצנרת הוצאה מהמקום, הצנרת הוצאה מהמקום ונחתכה, במקום הזה נמצאת, ובמקום הזה נתלשה לגמרי, אין שום אפשרות לקבל מים. ככה זה לאורך כל הצנרת ברחוב. נמצאים בכניסה לפארק חדש, הצנרת נאספה על ידי הילדים, חתוכה, אין אפשרות לקבל מים. צנרת נחתכה על ידי הילדים, שוב פעם אין שום אפשרות לקבל מים. כאן במקום הזה כלבים לועסים את הצנרת.
עבודות טרקטור במקום וחיתוך הצנרת. צואה של כלבים לאורך כל הגינות. העבודות שנעשו במקום על ידי טרקטור, כל הצנרת 50, צנרת בעייתית, מסובכת, נקראה, נחתכה. צנרת אחראית על כל הדשא בפארק. רחוב הגליל, רק נפרץ הלוח, נגנבו גם הבטריות וגם המפסק פחת, אין אפשרות להפעלת כל המחשב. כבל המחשב נקרא, שוב פעם אין שום אפשרות להפעיל את המערכת בשליש מהפארק. הילדים זורקים לכלוך בין השיחים ומטנפים את המקום. במקום הזה ראש המערכת נגנב במכסה והמחשב נגנב במקום, מחשב מסוג גלקונית. כאן במקום הזה ליד הבית ספר הדתי כל הצנרת נחתכה, נקרעה ונשרפה. תחנת האוטובוס במקום נשברה לגמרי ואפילו שרפו את הספסל. אין אפשרות לקבל מים. צנרת חתוכה ושרופה באזור העליון של אריאל. בא בית ספר הדתי, מאחור מערכת הצנרת ניזוקה שבוע אחרי שבוע, נגנבים פה או נחתכים הצנרת. יגאל, שימי יד על הצנרת למטה, איפה שחתוך, איפה שחתוך. רחוב חברון, רחוב שהושקע בו כסף לאחרונה, חדש, הכל מפורק, כל הצמחייה הוצאה מהמקום, במקום צואה של כלבים. בצורה כזאת אין אפשרות לגדל שום צמחייה, כל הזמן מפורק והצמחייה נסחבת החוצה. כאן במקום שוב פעם אפשר לראות כל הצואה של הכלבים. על כל הגינה שהייתה גינה. במקום הזה שוב פעם נחתכה המערכת, סיור אקראי. שוב פעם אין אפשרות להמשך הצמחים לגדול. שוב פעם המערכת נחתכה. במקום הזה נשבר הראש הקטן הזה, נגנב המחשב. שוב פעם אין אפשרות לתת פה מים. חבר'ה יושבים פה בערב בפיצה וגורמים לנזקים האלה. אין אפשרות לקבל פה מים בוורדיה. לכן מתחילה במקום נזילה עקב שבירת המחשב ואין שום אפשרות עד שלא מוחלף ושוב פעם מוחלף ושוב פעם מוחלף. במקום הזה שברו את הארגז ואת גנבו שתי גלקוניות. אלו מחשבים פשוטים, גנבו אותם, אין שום אפשרות שזה יעבוד על מחשוב, יש בעיות קשות בהשקיה. לאחר מספר שעות אנחנו מתקנים את כל האזור בתקווה שהכל יחזיק מעמד. צנרת ראשית שחובלה במקום, צנרת ראשית, קו ראשי של מים נחתך והוונדליזם חוגג.
ליד הבריכה. הצנרת כרגע היא במצב בסדר. כל יום מסדרים כאן את המקום וגם גורמים נזקים גם לתחנה וגם לצנרת. מדי יום הצנרת שלנו צריכה להיות מסודרת והנזילות פה לאורך כל היום. Looking, and you may not be too rich, but you'll never ever be alone, 'cause you've got lucky lips. Oh, lucky lips are always lucky lips. Lucky lips are never lucky lips. Lucky lips will always find a love that's lucky lips. I don't need a four-leaf clover, rabbit's foot or a good luck charm. With lucky lips you'll always have a baby in your arms. תכף צריך לקום, יאללה בואו נלך הביתה. מה איתך, אתה משוגע? זה הלילה האחרון שלנו. אני בלי זיון לא יוצא מפה. מה יש לך? תסתכל על היקית הזאת, היא חרמנית לאללה. המשוגע, זה בעלה. אז מה? הסמרטוט הזה שיכור לגמרי. תגידו לי, אתם רוצים שאני אקח אותו ממנה? נו יודלה, נראה אותך מסדר משהו? אין בעיות. כל הלילה לא הפסקתי להסתכל עלייך. אני מת עלייך, בריז'יט. מותק, לא קוראים לי בריז'יט, קוראים אותי אווה. אבל את נראית בדיוק כמו בריז'יט ברדו. אולי נלך לאיזשהו מקום? nicht heute, מותק. בעלי פה. אבל אני הולך לצבא מחר, את יודעת מה זה להיות 3 חודשים בלי אישה? אתה לא בשביל צבא, מותק. אתה עוד ילד. אם תבוא איתי, תראי שאני כבר לא ילד. kannst du mir helfen, meinen בעלי nach Hause bringen? שנעזור לך לקחת את הבעל שלך הביתה? אין בעיה. I like it, I like it. I like the way you run your fingers through my hair. And I like the way you tickle my chin. And I like the way you let me come in when your mama ain't there. I like it, I like it. I like the words you say and all the things you do. And I like the way you straighten my tie. And I like the way you're winking your eye. And I know I like you. You know I like you. Do that again. You're driving me insane. Kiss me once more. את רוצה שנשים אותו? שים אותו בסלון, מותק, ותבוא לאווה. יאללה, תשמרו עליו שלא תומר. בוא, מותק, בוא. חבר'ה, תתחילו להתפשט. komm her, Mottek.
Gut. Ja, mehr. Mehr. תשכחו מריחות לא נעימים בשירותים. נקבון סבון לאסלה. גם מנקה וגם מפיץ ניחוח נפלא לאורך זמן. נקבון מוצק לאסלה. ועכשיו חדש, ג'ל לניקוי הסלות בריח פרחים ולימון. נגמרו לי החרוזים, בואי נאכל קצת תפוזים. תני את הפריור לילדים עם נשיקה. תגידי להם משמעון. אמרתי לה שפרה, לא יותר טוב לתת לילדים לבית הספר פריור אחד במקום 7 בננות. הוויטמין C שיש ב7 בננות יש בפריור אחד. שימי איזה 6-7 פלחים ושקית האוכל של הילדים לבית הספר והם יהיו בריאים עד החופש הבא. הקליפה קשה, שימי את התפוז לדקה במים רותחים. הקליפה יורדת לבד, כבר לא צריך לבחור. קחו פריור. מבצע, אין לכם טאקולי? הזמינו טאקולי משפחתי ב4 שקלים 95 אגורות בלבד לחודש ולמשך 6 חודשים. חייגו 1-800, 6 פעמים 5. Mentos, the fresh maker. חוץ לארץ. לא, תראי, שלג. שנעשה עוד סיבוב? המרק של כנור, to go. Everybody's talking about you. Midnight You, קרם גוף. שום גבר לא יעמוד בפנינו. טעם חדש ומרענן במנטוס, לימון. Mentos, the fresh maker. שושי, את לא תאמיני איזה שיפוץ עשו שם בבית ממול, מאיפה יש להם כסף? מהאגודה לתרבות הדיור. חייגו עכשיו 1-800-40-20-40. האגודה לתרבות הדיור. רק מי שמצטרף מרוויח. שושי, עכשיו הדשא שלנו ירוק יותר. Midnight You, קרם גוף. שום גבר לא יעמוד בפנינו. הקש על 5, הקש על 5, הקש על 5, ביטוח ישיר. אפשר לחסוך 100 שקלים על ביטוח רכב, דירה או חיים. הקש על 5. בביטוח ישיר, הקש 7 פעמים 5, וקבל מחיר. ועכשיו חדש, נקבון, ג'ל לניקוי הסלות בריח פרחים ולימון. אדקס פורטה, משכך כאבים חזקים. כאבי ראש, כאבי גב, כאבי שרירים וכאבי שיניים. אדקס פורטה, להשיג בקופות החולים ובתי המרקחת ללא מרשם רופא. בתוך היין נכנסת, בידך עוגה. איך בן רגע התאהבתי, איזו חגיגה. אל תקרא לי סנובית כי אני לא מתנסה. לא לוקחת כל מה שאני מוצא. אז בוא אליי הביתה, אל המשפחה. כל יום אצלנו חגיגה. חגיגה, עוגה במילוי פירות, חגיגה יומיומית. מחר, ב8:30, טופז, דודו טופז, וברק בישראל, בנד. איך בנד? כוכב הכוכבים והגבר שבגברים. בערב לוהט אחד, דודו טופז, רק בישראל, שידורי קשת מחר. שלישי רואים טלוויזיה אחרת. ב8:30 עובדה עם אילנה דיין. האמת נחשפת אל מול המצלמה. לאחר עובדה, אברהם ויעקב יעשו לכם טוב. טוב לי על הלב. ב10:30 הדבר הגדול ביותר שקורה בטלוויזיה. כרוניקה של פשע. זינזנה. ואז Life or Death. תיקים באפלה, פרקים חדשים. שלישי. איזה יום יפה. רואים ערוץ 2. רואים שזה תלעד. גלגלי תעשיית החלומות דורסים ילדים. כל המערכת הזאת היא הונאה. רומן זהיר בשבת אחלה סרט, כאן בשידורי קשת, טלוויזיה מספר 1. הסרט אינו מומלץ לצפייה לילדים.
They're really rocking in Boston and Pittsburgh, PA, deep in the heart of Texas and round the Frisco Bay, all over St. Louis and down in New Orleans. All the cats wanna dance with sweet little 16, sweet little 16. She just got to have about $500,000 famed autograph. Her wallet filled with pictures, she gets them one by one. Becomes so excited, watch her look at her run, boy. Oh, mommy, mommy, please may I go? It's such a sight to see, somebody steal the show. Oh, daddy, daddy, I beg of you, whisper to mommy, it's all right with you. 'Cause they'll be rocking on bandstand in Philadelphia, PA, deep in the heart of Texas, around the Frisco Bay, all over St. Louis, way down in New Orleans. All the cats wanna dance, sweet little 16. I was taking a bath, long about a Saturday night. Everything was alright. Well, I stepped out the tub, put my feet on the floor. I wrapped the towel around me and I opened the door. And then I jumped back in the bath. All I didn't know there was a party going on. There was a fishing and a sailing, rhythm with the feeling, moving and a grooving, rocking and a Big bang, I saw the whole gang dancing on my living room floor. Yeah, they were doing the bop. All the teens had the dancing going. There was Miss Molly was even there too. Well, splish splash, I forgot about the bell. I went and put my dancing shoes on. Yeah, I was a rolling and a strolling, feeling with the feel, moving and a grooving, pushing and a splashing. Y'all let them loose. There was a rolling and a strolling, moving with the groove, splish, splash, yeah, fishing and a splashing. One time I was fishing and a splashing. רחל, תתחיל לטובת עלי למעלה. גם אני רוצה. אבמק, תראה איך היא מתה עליו. איזה מתה עליו? כל אחד יכול להתחיל איתה. אתה מבלבל את הביצים, לא ראית איך היא נשקה אותו? אז מה, גם אני יכול לקבל ממנה נשיקה. טוב, טוב, שמענו עליך. בוא נתערב שאני מקבל ממנה פה בים נשיקה צרפתית. בנצי, למה לא תתערב איתו? אין לו דם. על כמה? סירייה? Come on, baby, and rescue me.
נו, איך היה? לא נורמלי. תגיד לי, הכניסה לך את הלשון? מה זה הכניסה? כמעט הצביע אותי. הפסדת. טוב, אני לא הפסדתי שום דבר. נשיקה כזאת, כל אחד יכול לקבל. כן? נו, נראה אותך. טוב, אין לו דם! למה לך יש דם? נראה אותך. נו, לך יודלת, תקבל נשיקה שאף פעם לא קיבלת. מי, אני? תגיד לי, אתה בטוח שהיא לא תעשה לי בעיות? איזה בעיות, זאת חרמנית לאללה. I'm a gonna raise a fuss, I'm a gonna raise a holler about a working all summer just to try to earn a dollar. Every time I call my baby, try to get a date. My boss says, no doubt, son, you gotta work me. Sometimes I wonder, but I'm a gonna do, but there ain't no cure. You couldn't tell me. Maybelline, why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? You just started doing the thing you used to do. As I was motivating over the hill, saw Maybelline in the bill. Cadillac rolling on an open road, nothing out running my V8 Ford. Cadillac doing about 95, we bumper to bumper rolling side to side. Maybelline, why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? You done started back doing the thing you used to do. לאן נעלמתם לנו כל הבוקר? חיפשנו אתכם. לא נעלמנו. יש לי מישהו שם טבע והיו צריכים להציל אותו, נכון יודלת? לא תדליק לי דמר אבל, מי שאני שלחתי אותך. אמרתי לך, תורידי את הסקטים. מה פתאום? להוריד. עושה לי בושות. חבר'ה, תראו, הגיע בשר טרי. מה יש? מה עשיתי? עשית את זה אחות של מומו. מי? הקטנה היא שם. תשמע, מומו, אחותך נהייתה פרגית לא נורמלית. תיזהר, אה? תגיד, זאת גילי? זאת? כן. גילי, מה את עושה פה כל כך מאוחר? שום דבר, באתי לקנות גלידה. כמה פעמים אמר לך שאני לא רוצה לראות אותך מסתובבת פה? מה יש? את לא 10. יאללה, תקני גלידה ותעופי מפה. גילי, מה את רוצה? שוקולד או פירות? רק וניל. מי זאת? חברה שלי. מהכיתה? לא, מהבלט. הבלט? לי לא מגיע? לא. זה האח שלי, מומו, זאת רותי, החברה החדשה שלי. שלום. שלום. שווה לגדל אחת כזאת, אה? מפה יזמין גלידה פירות? חיי, צינוקת. בואי, נלך. להתראות. הלו, גילי. התלחלב? אז מה? תשמע, החברה שלך אותך פצצה לא נורמלית. יש לי מישהי יותר טובה בשבילך. איפה? זאת עם הקוקיות מאחוריי. זאת עם הכחול? תגיד לי, אתה חושב שילך לי איתה? יופי, בוא עליה הביתה, האוכל כבר מוכן. בסדר, אני אכלתי כבר, אני לא אוהב. תגיד לי, מה יהיה הסוף? רק מוטוציקל יש לו בראש. And high temperatures produce crude oil.
which has been the most important source of energy for many years. We are also influenced by the moon, principally by its effect on our seas. The moon orbiting around the Earth is the main reason for the tides, another perpetual source of energy which needs additional study before it can be completely understood. משחקות? לא, פעם, מרכלות. בנצי, היי. בוא רגע, אני רוצה להגיד לך משהו. יופי שבאת, התארת לי את המצב. מה העניין? קח את אחותי, תעזור להכין שיעורים או משהו. מה פתאום? אני רוצה לקחת את רותי אליי לחדר. בוא'נה, היא קטנה. היא לא כל כך קטנה כמו שאתה חושב. מומו, היא צוציקית. מה אתה עושה מזה עניין? רק כמה דקות, בוא. Take good care of my baby. Please don't ever גילי ככה מקבל תוכחים? למה את לא מציע לבנצי משהו לשתות? אתה רוצה מקפצת? בטח שהוא רוצה. make sure you're thinking of her in everything you say and do. רוצה לבוא אליי לחדר? אוקיי. Now don't you ever make her cry. Just let your love surround her. Ain't a rainbow all around her. Don't let her see a cloudy sky. Once upon a time, that little girl was mine. If I'd been true, I know she'd never be with you. So take good care of my baby. Be just as kind as you can be. And if you should discover that you don't really love her, אני לא יכולה ככה. מה העניין? ומה אם הם ייכנסו פתאום? הם לא ייכנסו. אז אותך ובנצי שם. אז לא. Take good care of my baby. Be just as kind as you can be. מה קרה לך? לא שמת לי מים. בלבלתי. מה, אתה לא אוהב מתוק? כן, אבל זה כל כך מתוק. אבל הנה, נחזיר את זה לבקבוק. And if you should discover that you don't really love her, just send my baby back home to me. יאללה, בנצי. בוא נלך. טוב. שלום בנצי. הצליח לחמש. תודה. האחי חושב שהוא מי יודע מה. כן. חושב שהוא דומה לאלבי. היה מת. תודה. אולי אתה גם יכול להחזיר אותי הביתה, אחר כך, בסוף השיעור. אני לא יכול. אנחנו נהיה בחולות היום. בחולות? אפשר לבוא? תביאי את רותי איתך? שלום. אחלה, ברמות ליד ולסגור, ושב, אחלה קורי, לסגור ושב, ולסגור בראש ליד ועוד לסגור לאחור ושב, הנרייר הדברה ראש, לסגור ושב, ידיים בראש, שימו לב לידיים, ראש וסגור, ושב, למתוח הדברה, אפ, לסגור ושב, אחלה, ולסגור. תגידי, יש למומו חברה? אל תכניסי לך צ'וקים לראש. את סוסיקית בשבילו. באמת, יצאתי כבר עם אחד מבוגר, נשוי. איך הכרת אותו? יום אחד, הוא לקח אותי פרנד.
לא פחדת? ניסה להתחיל איתך? בהתחלה הוא נשק אותי כזה, אחר כך הוא מזמז אותי, בסוף הוא הוריד לי את החצאים ושכבנו. אני לא מאמינה. טוב, מה את רוצה? שאני אביא לך פתק מהרופא שאני לא בתולה? מה, ידעת שהוא נשוי? שגיליתי את זה, אחר כך רציתי למות, השתגעת. כן, כמעט בלעתי את הכדורים האלה. תזרקי את זה, זה מסוכן. לא, בינתיים אני עוד משאירה אותם אצלי. אני עוד אזרוק לך אותם. בואי תראי, זה נורא מסוכן. אחד נהרג כוחם. זה פסיכים הבנים האלה, הם לא פחדים? יאללה חבר'ה, אנחנו מתחילים בתחרות! מי שם כסף? מי שם כסף על האופנוען הכי אמיץ שמסתובב סביב החבית הכי קרוב לתור? מי שם כסף? מי שם כסף? חבר'ה לא להתקרב! תראו כמה שזה מסוכן! חבר'ה לא להתקרב! יאללה חבר'ה, מי שם כסף? מי שם עשירייה? מי שם עשירייה? מי שם תשיעייה? מי שם תשיעייה? מי שם שמיניה? מי שם שמונה? מי שם שבע? מי שם שבע? מי שם שבע? מי שם שש? נו חבר'ה, מי שם חמש? מי שם חמש? על משה חמש, תרשום על משה! יאללה חבר'ה, מי שם כסף? על דוד, תרשום! על אברהם, חבר'ה, תרשום, יאללה! אני שם על דישי, על מומו, תרשום, יאללה חבר'ה, פויקה, תזיז את החבית, יאללה חבר'ה, תחזרו למקום, תזיז את החבית. הזזנו את החבית למקום הכי מסוכן, רק מטר אחד מהתהום. מי שיהיה לו אומץ לעבור בין החבית לתהום לוקח את כל הקופה. אבל תיזהרו, זה מסוכן, רק על אחריותכם. בנצי, אתה ראשון, קדימה! לא טוב בנצי, כך שיעורים פרטיים! איך אתה? מה קרה נחצ'י? עשית לו מכנסיים? חבר'ה, אני רואה שאין פה אף אחד עם דף. מומו, תראה להם! תראה מה זה! תביא כבר! רגע, אבל מה איתי? אני ריכזתי לך פה את כל העסק! קח. יאללה יהודה, תהיה בריא, אה? כמו העסק. היי, מה איתי? מה איתי? אהלן רותי? אהלן. בואי תעלי, אני אקח סיבוב. אוקיי, להתראות לי. בנצי! קח תוך אותי הביתה, אה? טוב. תודה. תודה. נו, בואי, גילי. תארי מהאקזוז. נו, לא, חזק. חזק. Come on, baby, do the
מסוגר. לא, אני חשבתי כך מהר דווקא. תגיד, אתה רוצה לשתות? עוד פעם מצפתל. מצפתל, מישמיש, אננס, מה שאתה רוצה. לא, אני מהר. בנצי. מה? כלום. מה כלום? מה ששמעת. טוב. לאן צריכה להגיע? אני ארד בגורדון. רק אל תגידי שום דבר לאחות שלי, אה? נוכל להיפגש מחר? לא יודע. סיבוב. ניסה לעשות עליי רושם. הוא נשק אותך? למה? הוא אמר לך משהו עליי? לא, הוא לא אמר לי כלום. איך היה בנצי? בסדר, הוא לקח אותי הביתה. הוא עלה עלייך? לא, הוא מיהר. פסיכי. כמה פעמים אמרתי לך, את צריכה להציע לו. את צריכה לקבוע איתו באיזו גינה. אל תתביישי. ורק אל תגידי לו שאת בתולה, אוקיי? באמת? ואם... אז תתני לו. הנה האוטובוס. שלום. Pretty little angel eyes, pretty little angel eyes, pretty little angel, pretty little angel, pretty little, pretty little, pretty little angel. אהלן חבר'ה. מה העניינים? איך המים? עצובים. טוב, אני תכף חוזר, אני לא מחליף את הגידי ים. מה אתה אומר? תראה מה יש מאחוריך. איפה? ליד הבריכה. יאללה, איזה פצצה. תגיד לי, אתה חושב שהיא נותנת? בטח. אוי, בואי נא. Pretty little angel eyes. למה דווקא אני? למה דווקא אני? And when I'm in your arms, you feel so heavenly. So I love you, my darling angel eyes. I know you were sent from heaven above to fill my life with your wonderful love. No, we'll be happy forever. טררם טוב. יאללה. איך ניחשת? עם כל כמו שלך. אני מוכרחה לדבר איתך. זה בקשר למומו. מה מומו? בסוף שבוע הזה יש לו יום הולדת. ואני רוצה להכין לו מסיבת הפתעה. היי, בנצי! אלא בנצי, אתה בא, אנחנו הולכים. זה הכל? אתה בא עם מישהי? למה את שואלת? סתם? כדי לדעת כמה אנשים יהיו. אני לא יודע. תתראות. לאט לאט זה חם. בנצי, בוא כבר, אנחנו מתחילים לאכול. אני כבר בא. הוא כל כך מתרגש, הוא מאוד רוצה להכיר אתכם. כן, כן, רק בשבילכם. הוא נשאר הערב בבית. אמא, אני מוכרח לרוץ. מה לרוץ? תגיד שלום לאורחים. שלום. זאת רישה, זה דולק, וזאת פרידה. פרידה, הם יישארו אצלנו בשעה. לא נורא, לא קרה שום דבר.
שף כבר, מה אתה עומד כמו גולם? איך ללכת? רומק, תגיד לו משהו לפני שאני מקבלת התקפת לב. בנצי שף, לפני שאימא שלך מקבלת התקפת לב. תאכלו. בתיאבון. בתיאבון. ותאכל כבר. את כבר בחור גדולה. מה? גדולה. כן, הוא כבר גמר את הלימודים. אני בחור גדולה מאוד. לומדת באוניברסיטט? כן. אני לומדת באוניברסיטט, פקולטה שפת ים. בנצי, בוא תעזור לי במטבח עם העוף. אני מנגב. סליחה. צריך מים מנקה. מים. אמא, אני לא רוצה. בנצי, אתה מוכרח לקחת אותה איתך הערב למסיבה. אני לא יכול, זאת מסיבה של החבר'ה. אז מה? אמא, היא תעשה לי בושות. היא לא תעשה לך שום בושות. תן לי את המגש ולך בינתיים תוריד את הצלחות של המרק. פרידלה, יש לי בשבילך הפתעה. בנצי מתבייש להגיד לך. הרשמצך. הוא רוצה להזמין אותך איתו למסיבה. כן, מסיבה. טנץ, זינגל. טוב, לקראת על שיטוב שכולך. If she walks by, the men folk can grow. If she wakes night, the red light turn to color. רגע, תעזבי לי את היד, נו, את לא צריכה להחזיק אותי כל כך חזק. אבל לא רואה שכל הנופלת. טוב, בואי אני אתן לה. שלום בנצי. הלו, רוזי. רוצים משהו לאכול? רוצה סנדוויץ'? כן. מי זאת המפגרת הזאת? מה זה מפגרת? מפגרת, היא אמרה, מפגרת זה בחורה יפה, היא אמרה שאת בחורה מאוד יפה, תעזבי לי את היד. היי בנצי. היי גילי. אתה לא מכיר לי את החברה שלך? זה פרידה, בת דודה שלי, היא לא חברה שלי. יפה. כמה אתה במפגרת? אני מפגרת? את בעצמך מפגרת. היי, סיימתי מוועד ההורים סוטי. אני הולך להביא משהו לשתות. לשתות. אני הולך להביא משהו לשתות, נו. את ובנצי יוצאים קבוע? אני קוסינה בנצי. פרנסי פרידה. תגידי, אפשר לרקוד איתך? לא, יהודה, אפשר לרקוד איתך? תגידי לי, חברה של פויטי? לא, אני קוסינה בנצי. שם שלי פרידה. פרידה, לי קוראים יהודה. שלום. שלום. עם השנים, גופך מאבד סידן. מסטיק קלציום, המסטיק עם הסידן. לועשים 20 שניות ומחזירים סידן לגוף. מסטיק קלציום, המסטיק עם הסידן, מסדרת דאבלגארד.
המדינה במיקס. מבצע מיקס תנובה. 500,000 מתנות מחכות לכם בחנויות בקניית מוצרי תנובה. והשיא, שעשועון תנובה בטלוויזיה. סיכוי לזכות במוצרי אלקטרה. והפרס הגדול, 2 מכוניות פז'ו 306 בכל שבוע. אספו מיקס של 10 אריזות ממוצרי תנובה, שילחו למבצע ותשתתפו בהגרלה. זכית במכונית! נתראה בכל ראשון ורביעי במבצע איקס מיקס תנובה. הזדרזו, המבצע בעיצומו. הסרט המדובר של השנה, אמריקן ביוטי, זוכה 3 פרסי גלובוס הזהב, כולל הסרט הטוב של השנה. סרט נפלא, אל תחמיצו, מהנה ביותר. אמריקן ביוטי, עכשיו בקולנוע. הוא בוגד באשתו. הערב היא שואלת, מה יש בה שאין בי? מאיר, למה? סוף סוף מצאתי אישה שמצחצחת במרידול, עם זוג חניכיים ורודים, משהו אחר. רוצים לראות אותה? חנוך, הצבע משפיע? הצבע מטריע. גשו לראי ותבדקו. אם החניכיים אינם ורודים, עוברים למרידול. מרידול, לכי תוכיחי שאין לך אחות. מרידול, מספר 1, בטיפול בחניכיים. Even when the darkest clouds are in the sky, you mustn't sigh and you mustn't cry. Spread a little happiness as you... ויסוצקי חוגגת 150 ומגישה את ויסוצקי זהב, תה צהילוני משובח. אני לא מצליח לישון בלילות. יש לי כל כך הרבה בפנים ואני לא מצליח להיפתח. נו, מה שפה צריך זה טיפות אף אלרין, עם החומר הפעיל הפותח את האף הסתום ומאפשר לנשום בשקט כל הלילה. אלרין, אלרין, אפשר לנשום בשקט. אפשר לנשום. שמפו וקונדישנר 10 מאיץ ברק לשיער צבוע, מגינים על צבע השיער, מאיטים את הדהייה ומוסיפים לשיער ברק נפלא. קרליין, את נראית 10, תמיד. מאז שחברה טובה שלי המליצה לי להוסיף לבישול את הטיבוליות של קנור, כל מתכון הוא הצלחה. הטיבוליות של קנור, רעיון גדול באריזה קטנה. טיבוליות של קנור, רעיון גדול ב7 טעמים. עם מי תדבר בסלקום הכי הרבה החודש? ובחודש הבא? במקום לנחש עם מי תדבר יותר, סלקום נותנת לך בכל חודש 50% הנחה לשני המספרים שעליהם התקשרת ודיברת הכי הרבה. אז דבר חופשי, זה סלקום. עם אלרין ילדים, גם הקטנים יכולים לנשום בשקט כל הלילה. כשאני אהיה גדול אני רוצה להיות רופא. טייסית. הצטרפו לחלום בטוח של ביטוח ישיר, תוכנית לילדים המעניקה עד 40% יותר חיסכון. לביטוח ישיר הקש 7 פעמים 5 וקבל מחיר. הקש על 5 ביטוח ישיר. בלעדי ליוטבתה, 6 שקיות שוקו יוטבתה באריזה משפחתית אחת. אז בואו לתפוס אותן עכשיו. יוטבתה, קיבוץ קטן, טעם גדול. אם תרצי לדבר, מחר אני חוזר אל הפינה החמה של בליבך. תני לי שקט נפשי וכוח להמשיך לחיות. יפה שלי, את כל מילותיו אקשר בסרט, עוצם עיניי זאת אהבה עיוורת למראה עמק, האימא של הגבינות הצהובות. ירוק מעכשיו זה אגד. תפתחי את העיניים, רבלון מציגה מהפכה באיפור לעיניים.
Everylash מסקרה, המסקרה עם מסרק הפטנט המפריד כל ריס ומונע הידבקות ריסים. תפתחי את העיניים, Everylash מסקרה לריסים מודגשים ומופרדים אחד-אחד. ועכשיו מבצע, קני 2 מוצרי רבלון ותקבלי את השלישי מתנה. רבלון. רוצים לטעום עולם? אספו 3 אריזות ממוצרי אוסם עם מדבקת המבצע. צלצלו לטלמסר ותוכלו לטוס לחופשת גורמה זוגית בחול. עשרות חופשות מחכות לכם עכשיו. אוסם, סוד הטעם שלי. פלאפון משנה את המפה ומציגה את פלאפון אזורי, זמן האוויר הזול בישראל. לא משנה באיזה אזור אתם גרים, בפלאפון אזורי תשלמו רק 39 אגורות לדקת זמן אוויר על כל שיחה מהאזור שלכם לכל מקום במדינה. הצטרפו ותקבלו טלפון סלולרי מתנה. פלאפון נקסט תמיד מחובר. לשמעון שנהר נתנו חודש להמציא נבחרת למיקרונזיה. האם יועילו המיקרונזים להבקיע שערים? אגדת דשא, שלישי, 8:30, עובדה. אקי אבני, מה המוטו שלך בחיים? אתם תקראו לי המפקד ואני אקרא לכם את התחת. תום כאן לי 30. תסתכלו על... אתם לא לצד של אף אחד פה. תראו אותנו. אתה מסרח מבצל, אני לא עושה את זה חמוד. חכה בעונה הבאה. חכה באזרחות. פיסוסים, שני, 8:30, ברשת. דיר בלק, אני תופס אתכם מאחרים. Thank you for hearing me. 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 Thank you for seeing. ב7 בערב דן שילון, ואחרי החדשות הבידור הכי טוב שיש. דודו, לימור, שמעון, פאזל, קיצי. הערב הראשון של הטלוויזיה, עכשיו הרבה יותר ראשון. אתם צופים ברומן זהיר, שידורי קשת, טלוויזיה מספר 1. When you see a gentleman be around a lady be שמע, בדודה שלך יש לה ציצים לא נורמליים. נו, אז קח אותה. מה אתה חושב שאני מחבב לך פה משקה שידפוק לה את השכל? a multiplication. That's the name of the game. And each generation they play the same. תגיד לי, היא בתולה? זה בתולה, היא נימפומנית. נימפומנית? אתה בטוח? You'd never guess that one little yes could start a butterfly collection. Multiplication. That's the name of the game. And every generation, you know the play the same. Yes, multiplication. That's the name of the game. אני אומר לך לא להצטרף, אה? Generation. אני אקנה לך משקפת חדשה. טוב, אה? חיצים אותי פרטיסיפן. שמעתי שהגעת עם מרלין מונרו. שיגעון, אה? אמא שלי תקעה לי אותה, אני לא יודע מה לעשות איתה. טובת משפחה, אה? רוצה לראות מה הבאתי לך? נו, נראה. לא, פה בחדר שלך. שלח לנו, אה? מומו?
בנצי, תגידי. אני רוצה להגיד לך משהו. נו, מה? לא כאן. בוא לפה. לא. בואי אולי נצא החוצה. חכי לי למטה, אני רק אגיד משהו ליודלה. יודלה, בוא. אני רוצה לדבר איתך בקשר לבדודה שלי. תשמע, אתה לא נורמלי. אני יודע, תשמע, היא אמרה לי שהיא דלוקה עליך אש. מה, באמת? היא חרמנית, לא נורמלית. אמרה לי שהיא רוצה להיות איתך לבד. עכשיו, תשמע, קח, זה המפתחות של הבית שלי, קח אותה. רגע, אבל מה עם ההורים שלך לא בבית? אין אף אחד בבית, נסעו. שידון. יתראות. תודה, בנצי. He's so fine. That handsome boy over there, one with the wavy hair. I don't know how I'm gonna do it, but I'm gonna make him mine. He's the envy of all the girls. It's just a matter of time. He's a soft-spoken guy. מה רצית? אני רוצה לתת לך משהו. הנה, קח תמונה שלי. מה פתאום נותנת לי תמונה שלך? חשק לי. אני לא מוצאת חן בעיניך? דווקא את נראית פה לא רע. אבל אל תזרוק אותה. שים אותה בארנק. יש לך תמונה שלך? יש לי איזה תמונה. תן לראות. אתה מוכן לתת לי אותה? מה פתאום? גילי, מי לי את זה? גילי. נו, בוא תיקח. נו, גילי. אתה בסדר? כן, לא נורא, קצת נרטב. רק שלא תצטנן. לא, זה בסדר. Mark the end of day. I'll hear you, my dear, at twilight time. Deepening shadows gather splendor as day is done. Fingers of night will soon surrender the setting sun. I count the moments, darling, till you're here with me. Together, at last, at twilight's eye. לא נותן לי לישון. אני לא יכולה, אני הולכת לישון במיטה של בנצי. לא מוצור. מה קרה? לא יכול ישנת. מוסקיטות הורגת אותי. איפה נראות מוסקיטות? סליחה? חלרת, אני מחפש את פליט. דולק, אני רוצה מסטות. פליט? לא, מים, אידיוט.
שמתי פה. פנסי, אני רוצה שוטט. טוב, אני אלך להביא לך משהו לשתות שתפוצץ לך את המנוש. טוב, שמתי פה. שמתי ישר, אני כבר חוזר. פנסי? פנסי? נותן איזה במס. פרידה? פרידה? אני לוקח לפצוע את המנוש. היא בטח בחזקה ריבוניתו. סוניה, מה פתאום נזכרתי באמצע הלילה, סוניה, את שכחת שישנם אורחים. זה עושה רעש. סוניה. הבאת? Deep in the dark, your kiss will thrill me like days ago, lighting the spark of love that fills me with dreams untold. Each day I pray for evening just תעלה מהר הביתה, שלא תהיו חולה. בסדר, לא מתים מזה. לילה טוב. לילה טוב. I only met you just a couple of days ago. I only met you and I want your loving soul. Can you come lately? Sweet, sweet. שלום. שלום. באתי לבקר את בנצי. בנצי? בבקשה. But can you come lately? You're the one for me. בנצילה, איזה ילדה על סקטים באה לבקר אותך. שלום בנצי. תגידי, גם בבית את מסתובבת על הסקטים? אמא, אחות של מומו. אחות של מומו. אמא. כן, כן, אני כבר הולכת למכולת, ושלא תעיז לרדת מהמיטה, אתה שומע? בסדר. מה קרה? לא קרה שום דבר. שמעתי שאתה חולה. הבאתי לך ספר. הנה, אני מקווה שלא קראת את זה. תודה.
שבי על הכיסא. את לא יכולה לשבת כל כך קרוב. תדבקי. אני דווקא מתה להיות חולה. 39-2. אתה סתם עושה את עצמך. הנה, תיגע במצח שלי. אתה חם משלך, הנה, תיגע. My dream come true. May have come lately, but Jenny come lately. I'm in love with you. רגע, אל תקום, אני אפתח. מה את עושה פה? זה יודלה. מה העניינים, בנצי? מה, אתה חולה? קצת. אבל אני רואה שמטפלים בך טוב. לא, סתם הבאתי ספר מאחי. גילי, תמסרי למאמו תודה על הספר. אני הולכת להתראות. להתראות. תגיד לי, מה יש לך עם הצוציקית הזאת? מה יש לי איתה? שום דבר, סתם באה לביקור. אתה חושב שאני לא יודע שאתה מזיין אותה? אתה ממש אידיוט, אתה יודע? תשמע, בנצי, אני לא רוצה שתסתבך. בתור חבר, אני רוצה להציע לך משהו, מודל 52 מצרפת, דבר לא נורמלי. תשמע, תראה, את זה אתה משתמש עם זה, אתה לא יכול להסתבך. אם תסתבך הכי הרבה, תשחק בלונים עם זה. תראה שאתה מנפח את זה. היום לא אגיע לשום מקום. נו, לאחרון ירד. ההשפעה לא ישירה היא כקטליזטור ליצירת הכלורופיל, המשמש גם הוא ליצירת הפוטוסינתזה. ההשפעה השנייה היא הישירה, ליצירת האנרגיה שאנחנו זקוקים לה לשם תהליך האור. האם זה ברור, גילי? גילי, האם את מבינה על מה אני מדברת? אני שואלת אותך אם זה ברור לך. מה? אני לא מבינה מה קורה לך בזמן האחרון, את בכלל לא מקשיבה. מה אני אמרתי? תסבירי לנו. גילי, אני חושבת שאין ברירה, אני חייבת לדבר עם המנהל על כך. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about a science book. Don't know
much about the sunshine, but I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. La ta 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 ta. History. Biology. Well, la ta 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 ta. Break that through. Yeah. At Fort Dix, New Jersey, the press is out in force for Sergeant Elvis Presley. I was in tanks for a long time, you see. And they rock and roll quite a bit. Movieland Fashions, adapted for Milady on main streets everywhere. Called Paradise, this green number is the white silk chiffon with embroidered midriff of crystals, beads, and pearls. Scintillating and fashionable preview in New York of starry-eyed Hollywood glamour in high style that every girl can claim as her own. Fancy? תראי, מה העניין? בואי. מה קרה? אני לא יכולה ככה. אני רוצה להיות איתך לבד, כל הזמן. תגיד לי, לא עכשיו. אבל רק חסר לי שמומו יבוא. בואי. נדבר על זה מחר, בסדר? אני אבוא, אני אקח אותך. מה? ניסע לאנשהו. מחר? לאן? אני לא יודע, בסדר? לא חשוב. נדבר על זה מחר. אני אבוא לבית ספר. מחר אין לבית ספר. אז אני אבוא בבוקר, אוקיי? להתראות. She was on the 16, on the 16. I loved her so, but she was too young to fall in love, and I was too young to know. We'd laugh and we'd sing and do the little things that made my heart glow. But she was too young to fall in love, and I was too young to know. Why did I give my heart so fast? It never will happen. אתה רוצה לשכב איתי? מה פתאום? אתה לא אוהב אותי. בטח, אני אוהב אותך. מה את עושה? מה את עושה? But she was too young to fall in love, and I was too young to know. מה, אני לא מושכת אותך? זה לא בגלל זה. זה בגלל שאתה לא אוהב אותי. טמבל. את לא מבינה שאפשר לאהוב אותי. I made the years since then. She was on the 16, on the 16, with eyes that would glow. But she was too young to fall in love, and I was too מה יהיה? מה נעשה עכשיו? הסתבכת. Darling, I know you sent me. Darling, you sent me. Honest you do, honest you do. נשמע מצוין. נשמע אורנג'. הדרישה לא גדולה, שיהיה פה פשוט עוף טרי ונקי, העיקר הבריאות. להכניס לתנור בהוממה, מאמה עוף עכשיו. חדש, מאמה עוף, עוף טרי טרי וארוז, היחיד עם תו טריות תנובה. או, מאמה.
הוא בוגד באשתו. הערב היא שואלת מה יש בה שאין בי. מאיר, למה? סוף סוף מצאתי אישה שמצחצחת במרידול, עם זוג חניכיים ורודים, משהו אחר. רוצים לראות אותה? חנוך, הצבע משפיע? הצבע מטריע. גשו לראי ותבדקו. אם החניכיים אינם ורודים, עוברים למרידול. מרידול, לכי תוכיחי שאין לך אחות. מרידול, מספר 1, בטיפול בחניכיים. בלחץ של היום-יום ובמיוחד בחורף, הגוף חשוף יותר למחלות. המולטי ויטמינים של דרך חיים יעזרו לכם לעבור את החורף בשלום. המולטי ויטמינים של דרך חיים מומלצים על ידי המומחים של שירותי בריאות כללית, במיוחד בחורף. אם אתה רוצה בטובתו של מי שאתה אוהב, אל תתפשר. קח אורביט. כי אחרי כל ארוחה, לעיסת אורביט שומרת על שיניים חזקות ובריאות ומגינה עליהן מפני הששת. לאורביט יש טעם מעולה, לשיניים בריאות ולבחורה הכי יפה בעולם. אורביט, תענוג למנוע הששת. באים לנפוש לאילת. Have a break. Have a Kit Kat. 5% תנובה ולא דלבה, אם זה לא היה מושלם לא היינו בעולם. לפרסומת יש פואנטה. אמא נכנסה לפתע. 5% תנובה, כבר חלק מהמשפחה. המולטי ויטמינים של דרך חיים מומלצים על ידי המומחים של שירותי בריאות כללית, במיוחד בחורף. ועכשיו בפז מבצע גרביים מפנקים לחורף. מתדלקים בתחנות פז המשתתפות במבצע ומקבלים זוג גרביים איכותיים ומפנקים לחורף בתוספת 3 או 4 שקלים. פז, תדלקת, נסעת. החגיגה החלה, כולם בפסטיבל. אוי אסו, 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 נשתה וגם נאכל. פסטיבל ים תיכוני, רק בהיפרנטו, שופרסל, היפרקול וקוסמוס. צאו למסע קסום של טעמים וניחוחות. בקרו בדוכני הדגים, הזיתים ושפע הדליקטסים. פנקו את עצמכם במבחר מעדנים ממולאים, ואל תשכחו לקנח ברחת לקום ובעוד הרבה מתוקים. פסטיבל ים תיכוני, ים של טעמים שלא פגשתם, רק בהיפרנטו, שופרסל, היפרקול וקוסמוס. 5% תנובה, כבר חלק מהמשפחה. Even when the darkest clouds are in the sky, you mustn't sigh and you mustn't cry. Spread a little happiness as you go by. Please try. What's the use of worrying and feeling blue when days are long? Keep on smiling through. ויסוצקי חוגגת 150 ומגישה את ויסוצקי זהב, תה צילוני משובח. מייקאפ רק מעניק כיסוי לפנים? זה מיושן. מייקאפ שאיתו אני נראית צעירה יותר, זה חידוש. ויזיבל ליפט של לוריאל. הקסם הוא פה רטינול A במייקאפ. ויזיבל ליפט לא רק מכסה קמטים, הוא ממש עוזר להם להיעלם. ויזיבל ליפט החדש של לוריאל. עכשיו כשאני משתמשת במייקאפ, אני נראית צעירה יותר. זה ויזיבל ליפט, מייקאפ מפחית קמטים. בכל יום אני רואה זאת מחדש. לוריאל, כי מגיע לי הטוב ביותר. מחר, ב8:30, טופז, דודו טופז, ורק בישראל, בינג. זה הכי בינג. כוכב הכוכבים והגבר שבגברים. בערב לוהט אחד, דודו טופז, רק בישראל, שידורי קשת מחר. שני ברשת, ב8:30, יגאל שילה, מותח את כוכבי טירונות. ב9:30, כל בוטק, רפי גינת, חושף שערוריות ושחיתויות, ושמישהו ינסה לעצור אותי. ב10, משאל חם, דן בעניינים הבוערים. וב11:15, נש פיג'ט, הבלש הפרטי שלכם. שני ברשת, ערב שאסור לפספס. פעם בשבוע אתם מוזמנים לראות התחלות חדשות. שולי ומוטי נישאים שני. לשמוע אנשים מדברים,
באמת מדברים. הרגשתי פשוט מנוצל. בזכות האיידס קראו לי דברים נפלאים. That's all a bit mad. פעם בשבוע אתם מוזמנים לאברהם ויעקב. שלישי 9:20, ערוץ 2, תלעד. אולפני אחלה סרט גאים להציג הספינה שלא תטבע לעולם. הצילו, אימא'לה! סיפור האהבה הגדול של כל הזמנים בחיכובם של יהודה דיקפריו, היפהפייה האקזוטית מודלה אינטרנשיונל והקפיטן שנותן לכולן. אני במותק! הרימו עוגן, שידורי קשת, שבת הבאה. אתם צופים בשבת אחלה סרט, שידורי קשת, טלוויזיה מספר 1. איפה היית כל היום? אני לא חייבת לך דין וחשבון. בגדול. את יודעת שאמא מסתובב כל העיר מחפשת אותך? כמעט חטפה יום אחד קפת לב. איפה היית? הסתובבתי. עד עכשיו? כן. רותי כבר הכירה לך מישהו, אה? זה לא עניינך. גילי, אם אני אשמע שאת הסתלקת מבית ספר בגלל מישהו, אז אוי ואבוי לך. אני אעשה מה שאני רוצה. זה מה שנדמה לך. מהיום את לא יוצאת יותר מהבית בלילות, שומעת? תשבי על הפתחת שלך ותכיני שיעורים סוף סוף. יש לך זה נורא חמוד. אני בכלל לא מבינה אותך. אני במקומך לא הייתי מחביאה אותו ככה. יותר מדי גדול. פסיכית אחת. הבנים מתים על חזה גדול. אני יודעת. הלוואי שהיה לי חזה קטן. את יכולה לסגור לי? אני כבר צריכה חזייה חדשה. זה באמת צער. אני לא מצליחה לחבר את הטיקטוק. את נורא יפה. רותי, תגידי, אני יכולה להשתמש באודם שלך? כן, זה בתיק שלי, שמה. רותי, אני הולכת. תגידי, את באה ערב למונטנה? אני לא יודעת, אולי. למה? היא לא מרשה לי לצאת מהבית, אני לא יודעת מה לעשות איתי. פסיכית אחת, מה את שומעת בקול? אני יודעת. רואה אותך מחר. ביי. Hey, love for sugar, you look kind of sweet. You love than a baby walking down the street. When I look into your eyes, I wanna leave. I can't conceal that you make me feel like a tiger. Ooh, like a tiger. Ooh, just to see my only drive. בוא'נה בנטי, לאן אתה הולך? סתם, אני הולך להרביץ איזה סיבוב. עכשיו מתחיל כל הכיף, טמבל. לא, לא בא לי. אני אחזור עוד מעט.
מה העניינים? עניינים שנורא התגעגעת. באמת? ממו, אני יכולה לדבר איתך? חברה של אחות שלי. אני כבר חוזר. ממו. רק רגע. אני לא רוצה אפילו לשמוע מה שיש לך להגיד. פשוט תקחי את עצמך ותעופי מפה. מה קרה? למה אתה מדבר אליי ככה? אני לא קבעתי איתך ואני לא חייב לך שום דבר. ועוד משהו. תעזבי את האחות שלי, את שומעת? אני לא מוכן שהיא תהיה זונה כמוך. אני זונה? איך אתה מדבר אליי? כולם פה יודעים שאחותך מזדיינת. מה אמרת? מה אמרת? מה זה זונה פה? אני שאלתי אותך מה את אמרת. יותר טוב שתשאל את בנטי, החבר הטוב שלך. תעלי למעלה. תעלי למעלה. מומו. מה עשית לה קיבינימט? לא עשיתי לה שום דבר. בטח שלא עשית לה שום דבר. סתם מאחורי הגב שלי הלכת והרסת לאחות שלי את החיים. רציתי לספר לך, אתה בחיים, אבל לא היית מבין את זה. מה יש פה להבין? אני אוהב אותה. תגיד, אתה נפלת על הראש, היא תינוקת. אחר מה שאתה חושב. בנצי, אני רוצה שתפסיק לראות אותה. תבטיח לי שלא תראה אותה יותר. בוא תשטוף את הקנים. לדבר איתך. אני יודעת. אחי כבר אמר לי. אני רוצה להסביר לך. להסביר לי מה? שאני לא בשבילך? שאתה מדי מבוגר בשבילי? גילי, אני לא שיקרתי אותך שאמרתי שאני אוהב אותך. פשוט, אבל אי אפשר שאנחנו... גילי, זה לטובתך. אני בעצמי אחליט מה לטובתי. Why
מי בתור? אני. בבקשה לשבת על הכיסא. מה כואבת? אני חושב שזה שאין בינה. פותחת בגדול. יש לך פה מותק. תודה. שיניים כמו פנינות. זה כואב, תני לי טיפול. רגע, שם שלך ארוך, ארוך. אני אוהבת שם שלך. שם שלך טוב. בומבה. שם שלך שוקולד. אגוזות. עד אחרי זאת. יאללה. תראה איזה צימה היא עושה לו. אתה עושה לי קשה. שלום, מי אחרון בתור? הוא. מה קורה שם? זה הדוקטור המשוגע הזה. הוא רוצח. מה? אמא שלי הייתה אצלו בשביל סתימה פשוטה, הוא הוציא לה את כל השיניים מהפה. שונא נשים. משהו קורה שם. בטח מתה. אוי, אני מפוחדת. יאללה, יודלה, תיכנס, תורך. נו, איך היה? על הכיפה. בבקשה יושבת על הכיסא מותק. מה כואבת? הכל, השיניים, יש לי אינפקציה, את רואה פה הכל בפנים כואב לי. פותחת פה גדול. זהו. נסע. מההתחלה זה היה ברור שזה ייגמר ככה. הוא רצה לנסוע ללמוד בניו יורק, תגידו לו לא. רק כשאני כמו מטומטמת חשבתי שאהבה תנצח. זה בסדר. נהיה קצת לבד. כבר שנים שלא ישנתי באלכסון. אם אני מוחה? לא. אני סתם מצוננת. איך אני אתגעגע לחיוך האינפנטילי שלו כשהוא... עם פלאפון נקסט ישמעו אותך תמיד, עד שיגמרו לך המילים. פלאפון נקסט, תמיד מחובר.
פעם ראשונה באתי להתרים, אמרו תרמתי בעבודה. פעם שנייה באתי להתרים, אמרו בדיוק תרמתי דם. פעם שלישית פתחה לי זקנה בת 80, אמרה, ההורים לא בבית. כמה אני מסוגל לספוג? מה, אני ויבה? ויבה, מגבת הנייר הטובה בעולם. סופגת יותר וחזקה יותר מכל מגבת נייר רגילה. גם במשימות קשות, ויבה חזקה. ויבה, מגבת הנייר הטובה בעולם. בכל בוקר אנחנו דואגים לשמור על הבריאות. למרות זאת הגוף שלנו חשוף למיליוני חיידקים מזיקים, ואנחנו צריכים משהו בריא במיוחד שיגן עלינו מבפנים. אקטימל של דנוני, משקה פרוביוטי שתורם להגנה החיסונית. אקטימל אחד בכל בוקר לכל המשפחה, והגוף מוגן יותר בכל יום. אקטימל, מנת הבריאות היומית שלי. אקטימל של דנוני שטראוס. מבצע, אין לכם טאקולי? הזמינו טאקולי משפחתי ב4 שקלים 95 אגורות בלבד לחודש ולמשך 6 חודשים. חייגו 1-800-6 פעמים 5. תשכחו מריחות לא נעימים בשירותים. נקבון סבון לאסלה. גם מנקה וגם מפיץ ניחוח נפלא לאורך זמן. נקבון מוצק לאסלה. ועכשיו חדש, ג'ל לניקוי הסלות וריח פרחים ולימון. She may be the reason I survive, the why and wherefore I'm alive, the one I'll care for through the rough and when the years me, I'll take her laughter and her tears and make them all my souvenirs, the meaning of my סדרת פרו, עולם חדש של יופי, קרליין. הגרלות ופרסים ביריד התיירות הבינלאומי בימים שלישי ורביעי בגני התערוכה תל אביב. החבר שלי רוצה אותי ככה. הבמאי רוצה אותי ככה. אמא שלי רוצה אותי ככה. ומה אני רוצה? אני רוצה הכל. בעזרת קרם לחוט לשיער של נטורל פורמולה, אני יכולה לעשות בשניות בשיער שלי מה שאני רוצה. ואם בא לי, אני מחליפה תסרוקת ברגע. רק תחליטי איך והוא יעשה את השאר. קרם לחוט לשיער של נטורל פורמולה. ועכשיו חדש, נקבון, ג'ל לניקוי הסלות בריח פרחים ולימון. פפסי מיוזיק. קרואים על מוזיקה? פפסי ו-NMC במבצע של החיים. בואו לחנויות התקליטים עם 2 תוויות של פפסי ותקבלו דיסק מדהים מרשימת 200 הלהיטים של NMC ב-39 שקלים ו90 בלבד. פפסי מיוזיק. פפסי מיוזיק, הטעם שלכם במוזיקה. אני בלושי, ג'יימס בלושי, ואני מככב בסדרת מתח חדשה. אני שותה, משחק קלפים, מתעסק עם נשים, אבל אני אחלה בלש. You won't find anyone more dedicated to finding your dog. אם אתם רוצים למצוא אותי מסתובב, הבטחה צמודה, שידורי קשת מיד. לשמעון שנהר נתנו חודש להמציא נבחרת למיקרונזיה. האם יועילו המיקרונזים להבקיע שערים? אגדת דשא, שלישי, 8:30, עובדה. רוצים את הדבר האמיתי? לילות שלישי, תיקים באפלה. עונה חדשה, האמת נמצאת רק במקום אחד. תיקים באפלה, שלישי לאחר זינזנה, רק בתלעד. זוכת גלובוס הזהב, סקס והעיר הגדולה. עכשיו כולם יודעים, סקס והעיר הגדולה, חמישי, 10:40, ברשת. דון ג'ונסון מחזיר את המשטרה לאופנה, ואת האופנה למשטרה. נש ברידג'ס, שני, 11:15, ברשת. כמה אנשים מחפשים אהבה בלילה אחד בתל אביב אחת? איזו אהבה כבר אפשר למצוא בתל אביב הגדולה? כיליון עיניים, מבחן בד. רביעי, הסיוט הזה מאחוריו. אני מבטל את החתונה! עכשיו הוא מוכן להרפתקה חדשה. תאומות אני אוהב. דמיינתם פעם איך זה עם תאומות? זה פעם ראשונה עם תאומות. זאת מורן. היי! זאת שירן. ממש צילי וגילי. וזהו שמש החרמן. אני רק חושב על זה שזה תאומות נגנב לי המוח. שמש, שידורי קשת רביעי. כל העולם קטן עליהם. שעה חדשה? 6 בערב, סגרנו, ידי החוק, מחר ב6. רק בישראל מציגה אני ברן. ג'יימס בונד? טכי ברן. גברים מתים עליו, נשים מתות להיות כמוהו, גבר שמשפריץ מיניות. מחר בונד מגיע לרק בישראל. מישהו חייב להציל את העולם.
אולפני אחלה סרט גאים להציג הספינה שלא תטבע לעולם. הצילו! אימא'לה! סיפור האהבה הגדול של כל הזמנים בחיכובם של יהודה דיקפריו, היפהפייה האקזוטית מודלה אינטרנשיונל והקפיטן שנותן לכולם. אני במותק! הרימו עוגן, שידורי קשת, שבת הבאה. אתם צופים ברומן זהיר, שידורי קשת, טלוויזיה מספר 1. מה אתם עושים פה? באנו לביקור אצל הרופא, אבל כבר מסתלקים. רופא היום. הרופא, זה שוחט. שחט. גם אתה באת לרופא? לא, אני לא באתי לרופא שינה. אני בעצמי הרופא שינה. החוצה! החוצה! מה קורה כאן? זה אינפקציה גדול. קודם כל, השיניים. מה אתה עושה פה בתחתנים? קראו לי השיניים ואני לא הצלחתי להתלבש, רצתי לפה. ינגה, תביא לי צבת. כן, לא צריך צבת, כבר עבר לי עקב. שב בכיסא, יופס, אוי מתי, אני אראה לך צוחקת אירופא. ינגה, אני אפתח לך 6, ינגה. לא עושה גם מספר 6! לא עושה גם מספר 6! רוזה, בואי, תיכנסי. תיכנסי, רוזה. תראי, מה זה? מה את מדברת? איזה רוצח? הוא רופא מצוין. What a fool I've been. I wish that it would go and let me cry in vain and let me be alone again. The only girl I care about has gone away, looking for a brand new start. But little does she know that when she left that day, along with her she took my heart. Rain, please tell me now, does that seem fair? For her to steal my heart away when she don't care. I can't love another when my heart's somewhere far away. The only girl I care about has gone away, looking for a brand new start. But little does she know that when she left that day, along with her she took my heart. שני גזות, 19 גזות. טוב, נו, אני אקנה מה שצריך. שלום, 4 גזות ושני קרטיבים, בבקשה. היי, גילי. היי, בנטי. מה נשמע? בסדר, שלומך? בסדר, יופי. איך הלימודים? יופי, בסדר. בוא, תעזור לי. תעזור. שלום. הבטחת לי משהו. אני מקווה שאין לך שוב ג'וקים בראש לגבי האחות שלי. מה פתאום? אני מת על הבלונדית הזאת, ג'ודי. קח, יודלה. הבאתי לנו מיץ. מה קורה? שוב מצורחת. עזוב אותי.
שיעורים עשית? די. קילי, אולי פשוט תוציא אותו מהראש שלך? יש לו כבר בין כה וכה חברה חדשה. אני לא מאמינה. אם את לא מאמינה לי, אז תלכי למונטנה ותראי אותו, יושב איתה שם כל ערב כמעט. שקרן. מה חשבת, שהוא אוהב אותך? את לא מבינה שזה הכל עבודה שלי? לך לעזאזל. ובסך הכל עשה לי טובה. אני ביקשתי ממנו שיתעסק איתך כדי שאני אוכל להתעסק עם רותי. גילי! זהירות, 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 met you just a couple of days ago. I only met you and I want your loving so. Jenny, come lately, sweet, sweet as candy. You may have come lately, but Jenny, come lately. You're the one for me. ממו, זאת גילי, צריך לקחת אותה לבית חולים, אני רק להביא את האוטו. גילי! מה קרה? גילי? תיסע מהר יותר. נראות על הרגליים. כן, תכניס אותה הנה. תכניס אותה למיטה. לא, אני מבקש לחכות. תן לי להיכנס, זאת אחותי. זאת אחותי. זאת אחותך, בסדר. תגיד לי, מתי זה קרה? לפני כמה רגעים, אני חושב שהיא בלעה כדורים. יש לך מושג מדוע היא עשה את זה? לא. אני חושב שהיא בהיריון אולי. טוב, אני מבקש להישאר בחוץ, לא להיכנס. בחוץ, בבקשה. גילי, בסדר? אתה לא חושב שעשית מספיק צרות ואין זיוף מפה. אני רוצה לראות איתה, מה קורה איתה? בדרך למות בגללך, אידיוט. אני רוצה לראות את הפרצוף שלך, עוף מפה. עוף מפה! עוף מפה כבר! נו? אל תדאג, עשינו לה שטיפת קיבה, היא תהיה בסדר. עוד מעט תוכלו לקחת אותה הביתה. נו, אבל מה עם ההיריון? תרגע, בדקנו גם את זה. לא רק שהיא לא בהיריון, היא עדיין בתולה. היא לא בהיריון? לא.
מומו! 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 תחזיק! אל תעזוב! תחזיק! אל תעזוב לי את היד! אל תעזוב את היד! תחזיק! תחזיק חזק! תחזיק! נו! תחזיק! מומו תחזיק! תחזיק! Crazy love. It's just a crazy love. I love you so, but I still know it's a crazy love. Crazy love. It's just a crazy love. What must I do to get through to you, oh my crazy love? Everything's wrong, heaven above, set me free from this crazy love. Don't you see what you are doing to me? You upset my heart right from the start with your crazy love. Really rocking in Boston and Pittsburgh, PA, deep in the heart of Texas and round the Frisco Bay, all over St. Louis and down in New Orleans. All the cats wanna dance with sweet little 16, sweet little 16. She just got to have about $500,000. Famed autograph, her wallet filled with pictures. She gets them one by one, becomes so excited. Watch her look at her run, boy. Oh, mommy, mommy, please may I go? It's such a sight to see. Somebody steal the show. Oh, daddy, daddy, I beg of you. Whisper to mommy, it's all right with you. 'Cause they'll be rocking on bandstand in Philadelphia, PA, deep in the heart of Texas, and around the Frisco Bay, all over St. Louis, way down in New Orleans. All the cats wanna dance with sweet little 16, sweet little 16. She's got the grown-up blues, tight dresses and lipstick. She's sporting high-heel shoes. Oh, but tomorrow morning she'll have to change her trend and be sweet 16 and back in class again. But they'll be rocking in Boston, Pittsburgh, PA, deep in the heart of Texas and round the Frisco Bay. Way out in St. Louis, way down in New Orleans, all the cats
צופים בשידורי קשת www.קשת-tv.com. Hey. Calling it a day? And a long one at that. Want to grab a bite? I better not. I gotta dig out from all this paperwork. What? Nothing. And why are you looking at me like that? Like what? Like there's something wrong? Is there? Not that I know of. Good. I was just making sure you're cool, is all. You'd be referring to last night. I would be. Last night was terrific. Yeah. It was. Regrets? None. But we need to be realistic. Our relationship is complicated. in the sense that we work together. Among other things. Come here. I think we're up to the challenge. Me too. About dinner. I thought you were buried in paperwork. Give me an hour. You know where I live. Who is it? I need to talk to Francisco. Who are you? Stanley Cahill. I got information in regards to the Glenn Stratford murder trial. What kind of information, Stanley? I got people following me. You know, can we talk inside? Look, you treated me fair on the drug bust a while back. I'm hoping that you'll do the same now. You got a drink? It's late, Stanley. What do you want? I seen in the papers how you're working for the defense in the Stratford murder trial. Yeah? Yeah. I know for a fact that Glenn Stratford killed that hooker. Come inside. How do you know that? Yeah. I went there afterwards. I helped him clean up the apartment. I took care of the knife and the clothes. Here, that's a sample. That's her blood all over his shirt. This is Stratford's shirt? Yeah, the monogram says GS. See? I get a call 2 that morning, right? Glenn, he's yammering off this head of speed. Stanley, you gotta help me. Blood, accident, blah, blah. I get over there, it's like a slaughterhouse, you know? Why'd he call you? We were business associates at the time. You sold him the speed. Was it my fault that he couldn't handle a tie? I don't think so. And you're coming to me with this now because you just got to share your secret with somebody? Stratford's trying to have me killed. He sported me 50 grand to keep quiet. When the money ran out, I went back for a little more. And Stratford figured a whack was cheaper than having you permanently on his payroll. That's the thanks that I get for helping out this bum. Yeah, but I need you to broker a deal with Stratford's mouthpiece. I need 250 grand and walk out of town. Now, I'll go to the prosecution with the murder weapon and the rest of the bloody clothes. Well, why not go to Albright directly? I don't trust him. I don't trust him. If he wiped me out himself, he had the chance. With you, I know where I stand. Tell me why I should go anywhere near this. I'm putting my life in your hands, Frank. Come on. It's a real honor, Stanley.
Cahill is? I got a pager number. Okay, set it up. $250,000 for the knife and the clothes, but I'll need 3 days to raise the cash. What are you gonna do with the clothes when you get them? Sit on them. Which means your boy did do this murder after all. I'm not paid to engage in that kind of speculation. Hey, if we're done, I gotta go prep Glenn to testify. Am I understanding this correctly? You're prepared to suborn perjury? This is not a problem you need to worry about. It is if you allow Stratford to lie under oath. I got a big problem with that. You're not a cop anymore, Frank. Quit thinking like one. This is wrong, Terry. Is this your first time in dirty water, Frank? That girl was stabbed 17 times. I am very sorry for her, but it's not my job to catch her killer. My only responsibility is to defend my client, and I am prepared to do whatever it takes. You put that kid on the stand and walk him through testimony about how he didn't do these murders, I'll go to the prosecution. Well, before you do that, ask yourself what percentage of your work comes from lawyers? 60, 70%? You cross me and that falls to 0, pal. I'll poison your ass in a heartbeat. Don't threaten me. I gotta be in court. You need the 3 days to raise the money or to find Cahill and whack him? You're fired, Frank. Morning. I know your appointment was with Mr. Sisko, but he's detained on another case right now and asked me to step in. That's all right? Jane, if Mr. Wagman has Frank's confidence, he has ours. How can I help you? My husband stole my dog. Carmine means the world to me, and I want him back. Missing dog, huh? The Olivers are in the midst of a nasty divorce, and this is Mr. Oliver's idea of a power play. Unforgivable cruelty to a beautiful animal just for holding that stupid car of his. You're holding a car? It's perfectly safe, but I think if my antiques have to be liquidated, so should Ira's Porsche. With the animal in Mr. Oliver's possession, the scales for arbitration are tipped unfairly. But Mr. Wegman, this isn't just about bargaining power. I really do love Carmine. I'm desperately alone without him. Ira's the husband. Carmine's the dog? More than just dog. Companion and protector. Our fear is that the animal is being mistreated. While not in my client's care, Carmine was repeatedly left out in the rain. Well, this type of operation can be very, very expensive. I don't care, Mr. Wegman. I just want Carmine back. Big teeth. Well, I personally don't handle this type of case, but I'll see that our best operative is put on it. Frank, I don't mean to be Chicken Little, but the sky is falling. What do you mean, George? 10 o'clock, Lauerstein Brightman calls and fires us off the Gladkey case. 10:37, Greenwald Harper fires us off the McGuire divorce. And at 10:45, Morgan Ruth Stearns and Cameron calls and tells us that our services on the Webster lawsuit are no longer needed. Bad news? Yeah. Terry Albright fired me and threatened to blackball me in the legal community if I went to the prosecution. It's gone beyond threats. Oh, God. That's tough, Frank. But good news on another front. We caught that abducted dog case. Abducted dog? Yeah, Oliver's German Shepherd. You know, I think we ought to shoot this one over to Ellie. Ellie's got her hands full in the Patterson case. You take it. Frank. I gotta level with you, Frank. You know, ever since I got bit on the job, dogs and me. Now, the rabies vaccination, they stuck needles in my belly. One after another after another. Now, Frank, I'm having flashbacks on Steve, Frank, I'm asking you now, please. Take this one for the team. Thank you very much. You think Albright will change his mind and not put Stratford on the stand? Do the right thing, in other words? Doubtful.
But we'll know soon enough. On another matter, I got a call from Louis Scagnelli. He won $500,000 in Monday Night Football. Good for him. Another $500,000 will put him even. His bookie in Jersey laid off half the bet out here. He wants us to pick up the cash and deliver it to his mule tomorrow. I'll call Louis for the logistics. You've got enough on your plate. I can take this one. Thanks, but take Wegman along with you for the pickup. I can handle it. I'd feel more comfortable if Steve went with you. I got a 38 for backup, Frank. I'm not worried. Just take Steve, okay? Is there some reason you think I'm not up to this? No, I just don't want you walking around with all that dough by yourself. Tell you what, I'll take a quarter with me, and if there's a problem, I'll call home. Goodbye, Frank. Not to add weight to your burden, Frank, but Mrs. Oliver's lawyer just called. We got fired off the dog case. And this morning we received a letter from Hathaway Choates terminating our services on that medical malpractice investigation. The death toll rises. Send them the file and a final bill. This guy Albright's really playing hardball. He figures if he can hurt us enough, I'll be discouraged from blowing his case apart. Would you be opposed to calling this man and telling him he's made his point? He doesn't want to put us out of business completely, because then where's his leverage? I understand, but if he badmouths us to enough clients, it's chain reaction time, and we may as well start sending out our resumes. Frank, we all talked. If you want us to defer salary for a That's while... very generous of you, but I wouldn't ask any of you to go without. Let's just stay the course and see how many of these clients we can hold on to. I'm sorry, Mr. Wegman, but Herbert Hinkle's been my lawyer for 10 years. Now, if he thinks that we need to hire a new firm... You are making a huge mistake. You won't find anyone more dedicated to finding your dog than me. You said yesterday you didn't handle dog cases. Well, that was because of the pain. Repressed over a lifetime. You see, when I was 6, I had a dog. His name was Phil. And I let him out to do his business, and I never came back. Dog napped? I'm certain. I looked for that little dog for 8 weeks. And then you found him safe and sound? No, we never found him. You poor thing. All I need is 24 hours. And if I find him, you pay us accordingly. Otherwise, you don't owe me anything. All right. You're not going to regret this. Phil is going to be in your loving arms before you know it. Carmine. Right. Good morning. My name is Robbie Rosenfeld, and I'd like to see Mr. Sisko, please. Mr. Sisko's not available. Is there something I could help you with? Well, you could help me, this firm, and, of course, yourself by getting me in a room with Mr. Sisko. And this would be regarding what? The Rosenfeld 3000. Who are they? No, the Rosenfeld 3000 is a product invented by me, which is completely changing the face of the security industry. Mr. Sisko's got a pretty full day. I understand that the gatekeeper's job is to keep the gates, but trust me, you do not want to insulate your boss from the opportunity which I want to present to him. Any messages? Nope. Are you sure? Yeah. Damn! What's wrong? Nothing. Oh, come on, Steve. You can talk to me. Well, I got us reinstated on the missing dog case, more or less. Well, I'm coming up empty on the dock, and I put the word out. I was hoping that I got a lead, a tip, or something. Nothing, huh? I had a stakeout on a husband all morning. Got a massage by the pool, that's it. You know, Steve, I have a friend who might be able to help. LaWanda Leonard, intra-species communicator? Carmine is a good dog. Is there anything in there about his whereabouts? The visions come in effluvial forms, Mr. Wegman. When they come and what they reveal is not up to me. Okay. Carmine likes cheeseburgers. As opposed to those vegetarian dogs? My dog's a vegetarian. Oh, well, yeah. You okay?
I see something. I see trees and a woman. And there's a scent. Vanilla. And there's a strong scent of vanilla. Like ice cream? Stronger. Like an essential oil, the kind used in massage. His masseuse. I see a path to follow, Mr. Wegman. Maybe so. I see $200 cash. Hey, Frank. Here are the juror profiles on the Stratford case. Thanks, Jonesy. I'm trying to figure a way to get over on Albright. Maybe nail him trying to buy off a juror or something. Good luck. Mr. Sisko. Mr. Sisko, listen, I just need 2 minutes of your time to tell you about a revolutionary new device. Sorry, this is not a good time. I can take your number if you like. Robbie Rosenfeld is not going to get to the top of his profession by waiting for the phone to ring. I'll be back. Gotta be. Big teeth. Red bandana. Come on. Oh, man. I'm gonna get killed for a dog. נשמע מצוין, נשמע אורנג'. הוא בוגד באשתו. הערב היא שואלת מה יש בה שאין בי. מאיר, למה? סוף סוף מצאתי אישה שמצחצחת במרידול, עם זוג חניכיים ורודים, משהו אחר. רוצים לראות אותה? חנוך, הצבע משפיע? הצבע מטריע. גשו לראי ותבדקו. אם החניכיים אינם ורודים, עוברים למרידול. מרידול, לכי תוכיחי שאין לך אחות. מרידול, מספר 1, בטיפול בחניכיים. רב בריח, סמל של ביטחון אמיתי בכל העולם. ב100 מדינות קונים אותו. ב100 מדינות מוגנים איתו. ב100 מדינות בטוחים איתו. היזהרו מזיופים. רק הסמל המוטבע בדלת מבטיח שקניתם פלט דלת רב בריח. רב בריח, מעצמת ביטחון עולמית. פפסי מיוזיק. קרואים על מוזיקה? פפסי ו-NMC במבצע של החיים. בואו לחנויות התקליטים עם 2 תוויות של פפסי ותקבלו דיסק מדהים מרשימת 200 הלהיטים של NMC ב-39 שקלים ו90 בלבד. פפסי מיוזיק. פפסי מיוזיק, הטעם שלכם במוזיקה. אני לא מצליח לישון בלילות. יש לי כל כך הרבה בפנים ואני לא מצליח להיפתח. נו, מה שפה צריך זה טיפות אף אלרין, עם החומר הפעיל הפותח את האף הסתום ומאפשר לנשום בשקט כל הלילה. אלרין, אלרין, אפשר לנשום בשקט. אפשר לנשום. עם מי תדבר בסלקום הכי הרבה החודש? ובחודש הבא? ובעוד חודשיים, עם מי תדבר בסלקום הכי הרבה? שנה מהיום, עם מי תדבר יותר? במקום לנחש עם מי תדבר יותר, סלקום נותנת לך בכל חודש 50% הנחה לשני המספרים שעליהם התקשרת ודיברת הכי הרבה. אז דבר חופשי, זה סלקום. הפסק
בית לילדים, היחיד בטיפות ישר לפה. בקשו מהרוקח. בחור שפגשתי אתמול במסיבה. נתתי לו 2 מספרים. אחד של הסלולרי, השני בבית. ברור. ההבדל הוא בין אהבה וסתם קטע. וסתם קטע. לא מתאים. שיחה אמיתית זו שיחה עם בזק. הלו? אמא. אז בוא אליי הביתה, אל המשפחה, כל יום אצלנו חגיגה, עוגה במילוי פירות, חגיגה יומיומית. למה את מעדיפה את קולון תבליות? ניסיתי את כל התבליות, ובשבילי זאת עובדת הכי טוב. למה צריך 2 פעולות? כי אתה רוצה להיות בטוח שהכתמים ירדו, לא? קולון תבליות עם 2 הפעולות. מסתבר שיש פתרון לכתמים. עם אלרין ילדים, גם הקטנים יכולים לנשום בשקט כל הלילה. אם זה הבית היחידי שבניתם עד היום, תיכנסו למרכז הבנייה הישראלי בגש, והחודש פריצת דרך עולמית, איטונג 2000, חזק יותר, מבודד יותר, חסכוני יותר. לא איטונג, לא קונה. בונים, משפצים, בקשו מיסטר פיקס. תיח מוכן, מיסטר פיקס. איכותי, חזק ואטום למים. חושבים שיש, קרמיקה, אמבטיות? תחשבו אלוני. מגוון מדהים, במחיר מפתיע. תחשבו אלוני. משפצים, רוכשים דירה, בואו אלינו. המדינה במיקס. מבצע $500,000 מתנות מחכות לכם בחנויות בקניית מוצרי תנובה, והשיא שעשועון תנובה בטלוויזיה. סיכוי לזכות במוצרי אלקטרה, והפרס הגדול 2 מכוניות פז'ו 306 בכל שבוע. אספו מיקס של 10 אריזות ממוצרי תנובה, שילחו למבצע ותשתתפו בהגרלה. זכית במכונית! נתראה בכל ראשון ורביעי במבצע X מיקס תנובה. הזדרזו, המבצע בעיצומו. מרקיציס, מדברת אמא של טל. אני מקווה שאתה מרוצה. הפכת את הילד שלי לקוקסינל. את השמלות הכי יפות הוא סוחב לי מהארון. אני דורשת ממך להעביר מיד את טל לתוכנית של פאזל. שם יש חבר'ה נחמדים, מנומסים, עם הרבה שמחת חיים. ואפילו הקלאסטה נראית לעומתך זהב, טהור. אתה פושטק מרקיציס, אם הקרקס הזה לא ייגמר אני מזהירה אותך. אני יודעת איפה אתה גר. פאזל וחלומות בהקיציס, שידורי קשת מחר. אקי אבני, מה המוטו שלך בחיים? אתם תקראו לי המפקד ואני אקרא לכם את התחת. תום תן לי 30, תסתכלו עליהם. אתה לא לצד של אף אחד פה. תראו אותנו. אתה מסרח לי בצל, אני לא עושה את זה חמוד. חכה בעונה הבאה. חכה באזרחות. פיסוסים, שני, 8:30, ברשת. דיר בלק, אני תופס אתכם מאחרים. You want to play football? Yes! לשמעון שנהר נתנו חודש להמציא נבחרת למיקרונזיה. Nice drive! האם יהיה לו מגרש? האם יתחיל הטורניר בזמן? והאם יועילו המיקרונזים להבקיע שערים? דניאל! You are a face on the ball! אגדת דשא, שלישי, 8:30, עובדה. שלישי בזינזנה, עוד לא ראיתם כלום. הסדרה שכבשה אתכם לא מפסיקה להפתיע. זינזנה, הדבר הגדול ביותר שקורה בטלוויזיה. שלישי לאחר אברהם ויעקב. רק בישראל מציגה. אני ברן. ג'יימס בונד? צחי ברן. גברים מתים עליו. נשים מתות להיות כמוהו. גבר שמשפריץ מיניות. מחר בונד מגיע לרק בישראל. מישהו חייב להציל את העולם. I spoke with Junie Sparrow over at Casting Concepts. She sent over some headshots of local actors who could double as one of our jurors. Leading candidate's the one on top, Jane Farrell. All right, studied acting 2 years with Anton Saltzman, some commercials and a couple of the Movie of the Week walk-ons. She's no Alfie Woodard, but physically she's right for juror number 6, Alcinda Harris. She's 29, works the register at Barnes & Noble, and she's a single mother of a 5-year-old daughter. Could be the right buyer for somebody up for auction. Let's see him on the computer, Neville. Okay. Now, can you let down her hair? Sure. That looks good. There you go. Now watch this. I'm gonna match it exactly. All right. Now, can you put a pair of glasses on Farrell? I can give her a beard and a mustache if you want. Just the glasses, please.
And she's perfect. That's our girl. What are you doing? Where does Geneva keep the old pages? What are you looking for? I don't think you can help. Try me. I'm looking for bitch and heat. I think I hear my phone. You pay me SAG minimum, I'll do anything that doesn't require nudity. I get double for that. No nudity required, Miss Farrell. We need you to play the part of a juror whose vote is for sale. In this case, you'll be playing the part for real. So what are you saying? I'm gonna be in some danger? I really don't anticipate that. The man you'll be playing to is an attorney and will be within 20 feet of you at all times. Then let's do it, honey. I got rent to pay. How's it coming, Josie? I give you juror number 6. Okay, Doris. He's right down there. Make him want you. All right? You think some dirty, sexy doggy thoughts. Whatever you gotta do. Okay. Concentrate. Waft your love. Come on, come to mommy. Hey, Doris, I'm sorry. Don't take it personal, but I think he's split. Carmine! Hey, son of a... Take it easy, baby! Easy! Hey, big... Here I am once again, as promised. He's still not available. I understand. Well, I'm prepared to wait, and I've adjusted my schedule accordingly. Oh, these are for you. You look like someone who appreciates fine chocolates. You're good. So are these. This isn't a kennel, Mrs. Oliver. I see. That's an understandable concern, but this firm is in no position. Well, that's very generous of you, but... Well, if it's just for a short while, I definitely will, Mrs. Oliver. Kisses from Mommy. Excuse me. You wouldn't happen to be a security operative, would you? I'm a senior security operative, and who wants to know? Well, I'm Robbie Rosenfeld. Rosenfeld Industries. I wonder if I could have a moment of your time? No. Come on. Easy. Steve, why does the van smell like wet dog? Well, it was either hose them down or listen to some angel-faced Maltese sing Puccini. Beast. You better hope those video monitors aren't ruined. In which case, I'm sure we'll be reimbursed by our very wealthy client. She already fronted $1,000 to puppy sit. The lady doesn't want her dog back? Well, Mrs. Oliver's husband put a PI on her, and she doesn't want Carmine snatched up again. Easy. Down, boy. He's had all of his shots. I don't trust that. What are you doing? Easy. Hey, what are you, nuts? This is so cruel. It's a simple precaution. I mean, you don't know his sense of right and wrong. Shut up and pet the client. All right, maybe what I saw in the van wasn't rabid behavior, but sexually charged psychosis. Which I understand. We'll pick you up at 7 tomorrow. We'll need at least 2 hours to get you ready. No problem. Now you know what Albright looks like?
Yeah, I've seen him on TV enough. The man loves the camera. He's probably going to have someone there to sweep you for a wire. And what do I say when he finds it? He won't. The microphone you'll be wearing is made out of plastic. It can't be detected unless it's turned on. So we'll activate it by remote once you've been swept. Sounds like you've thought of everything. Do you have any questions? Can I keep the wardrobe? It's yours. Thanks. So feel free to call me. Okay. Scagnelli's money will be at the parking lot at Topanga Canyon Beach in half an hour. Where's the drop? The guy will be waiting at the bar at the Seven Palms Hotel. It's real easy, Frank. Hope so. You're hungry, huh? Good boy. Good boy. Attaboy. Here. Make a friend? No, I'm just, watching him till that Oliver storm blows over, I think that dog likes you. Yeah, you think? Sure. Say, maybe the two of you could do me a favor. Yeah. Tony? Jody Kippinger. You got some ID? Of course. Can't be too careful. All right, here you go. So that fat bastard finally got lucky, huh? Well, every dog has his day. Mind if I count it? 6 bundles of 40,000, one of 10,000. You know, you're a beautiful woman. We could just take that cash and run off to Jamaica. I don't think so. We cool? We're cool. It's been a pleasure. Good day. Don't say nothing. Keep your hands where they are. Don't do nothing stupid. You want to die for money's not yours, huh? Son of a bitch. Okay, we're gonna open up the trunk. Stealing a bookie's money puts you in a pretty tight spot. Not a lot of tight spots in the South Pacific, lady. So shut up and open the trunk, okay? You gotta do a little mental calculus here, sonny boy. You gotta decide if you want to pull that trigger and turn a run-of-the-mill armed robbery into a homicide, followed by an execution. Yours. Huh? Attaboy. Get out of here, Jody. I'll deal with Einstein. I owe you one, Wegman. Turn around. You hungry? Steve called in. You okay? Yeah, I'm fine. I should have taken backup, Frank. I guess I felt like you were being overprotective because we're seeing each other. I would have told Neville or Steve the same thing. Fact is, I should have been a boss instead of a boyfriend and made you take backup. Thanks for being overprotective, boss. Oops. Sorry. Well, come on in, Steve. Thanks, Wegman. No, anytime, anytime. Good work. Cake. Something going on between the two of you that maybe I should know about? No. Frank, do you have a moment to talk to this kid? He's been waiting out there all afternoon. Do we have any idea what it's about? We do, but I don't want to steal his thunder. Send him in. Imagine, if you will, that this is a highly sensitive, eyes-only surveillance report done for one of your clients. Now, this is the same report after a 47-second journey through the Rosenfeld 3000. So what you're selling is a shredder? And no, Mr. Cisco, what I'm offering you is the absolute state-of-the-art in document refundamentalization. Take your average shredder, okay, pumped out by some manufacturer who makes toaster ovens and alarm clocks. It can probably turn your confidential documents into spaghetti at the rate of 30 pages per minute.
But what you did not know is that any garbologist with a pinhole camera, such as this one, for instance, can photograph the shredded material, computer enhance it, and reassemble a legible facsimile of the original before you can say hostile witness. Whereas the Rosenfeld 3000... Bifurcates the document on both the horizontal and vertical plane. It decollates it in an agitator and renders the printed matter completely invisible by means of a highly caustic yet environmentally friendly bleaching agent. Is that so? A Clorox. I was watching my mom ruin my favorite pair of jeans and I thought, bingo. How old are you, Mr. Rosenfeld? 17 and a half. Listen, you think about it, Mr. Sisko. Rosenfeld Industries will collect your documents on an as-needed basis. Okay, it will refundamentalize them on site, right here, into recyclable and biodegradable end products, all for the low initial fee of $49.99. All right. Yeah, I should add that we're completely bonded, and if you should have any further security concerns whatsoever, I would be more than happy to submit to a polygraph test and provide a urine sample. All right. And our support staff is on call 24 hours a day if you have any... got the job. I'll have our bookkeeper, George, pay you a month in advance. Great. Well, thank you. You've made the right decision, sir, and I promise you it's one you will not regret. Mr. Albright. My name is Anthony Harris. Alcinda Harris is my sister. I don't know you or your sister. Excuse me. Alcinda's on the jury in the Stratford case. Number 6. She thinks you're doing a hell of a job, Mr. Albright, and says no doubt that you're a decent man. What do you want, Mr. Harris? Anthony. My sister wants to make a deal with you, sir. You see my niece, Alcinda's daughter, she's got cancer around her eye socket, and she could die or go blind. And the thing is, we don't have money for the surgery. What kind of deal? Sir, Alcinda's an honest woman, and because she's sure your client is innocent, for $20,000, she's willing to guarantee that her vote will go that way. You know you just committed a federal crime. I didn't know that. All I know is we're desperate. Desperate enough to risk 20 years in Leavenworth. That's for you and your sister. Hell, even myself, if I don't go to the judge immediately and report this conversation. Look, I know what I'm asking is dangerous and wrong. And an insult. I'm an officer of the court. Well, I'm sorry for any insult, but I promise if we had another option, we'd take it. What's her daughter's name again? Vivian. Oh, yeah, I remember her from my jury profile. She's 10 or 11, right? 5, actually. Just turned. My mistake. Look, kid, I'm sorry for your trouble. Look, I understand if you don't want to take what I'm offering, and so will Alcinda. But, if you change your mind, here's my number. And good luck on that case. I'm sure you'll win anyway. Hey, Anthony, you call me early tomorrow morning. We'll set something up. Oh, that's wonderful, Mr. Albright. You're a real humanitarian. Thank you. לא רק שקולגייט טוטל מגינה מתחת לקו החניכיים, היא גם מעניקה לשיניים הגנה טוטלית עד 12 שעות ברציפות. הרבה זמן. קולגייט טוטל, הגנה טוטלית לשיניים ולחניכיים. כי פסטרמה האמיתית של הוד לבן, זה ממש עושה את העניין. פסטרמה אמיתית של הוד לבן. טיטם טטם. טיטם טטם, טיטם טטם. We call it מתקה. משלוח חשוב לחו"ל? EMS, דואר בינלאומי מהיר של רשות הדואר. השירות המשתלם ביותר, המאפשר גם לעקוב אחר המשלוח באינטרנט. אחי, bring the ball. באים לנפוש, באים לנפוש. לאילת. You want to see some action? Definitely. מלחמה אחת. Oh, we shoot people or what? 3 חיילים מוטרפים שמתכוונים לחזור הביתה, עשירים. ג'ורג' קלוני, מרק וולברג, אייס קיוב, 3 מלכים מיום חמישי בקולנוע. ירוק מעכשיו זה אגד. אם זה הדבר היחידי ששיפצת.
היכנסי למרכז הבנייה הישראלי בגעש. והחודש... פריצת דרך עולמית, איטונג 2000, חזק יותר, מבודד יותר, חסכוני יותר. לא איטונג, לא קונה. בונים? משפצים? בקשו מיסטר פיקס. תיח מוכן, מיסטר פיקס. איכותי, חזק ואטום למים. חושבים שיש? קרמיקה? אמבטיות? תחשבו אלוני. מגוון מדהים, במחיר מפתיע. תחשבו אלוני. משפצים? רוכשים דירה? בואו אלינו. Everybody's talking about you. מידנייט יו, קרם גוף. שום גבר לא יעמוד בפנינו. הלכתי ברחוב, ראיתי אותה מולי, התאהבנו, התחתנו, הזמנו תקולי. מבזק, הכל הלך פשוט מדהים, עד שנולדו הילדים. הם אמרו הלו אבא, תקולי משפחתי אמא. תקולי משפחתי, נכון, אחד יש תפרטי, סתיו סתיו יש לי תפרטי. לא שומע את ההודעות של אחותי. חדש מבזק, תקולי משפחתי. לכל אחד בבית יש תקולי פרטי. אז הוא אומר לי, זה כל העניין. במקום שקשה, צריך לדעת להחליק. ואם כבר להחליק, אז ברמה שלי. החורף, מבלים בחרמון. אפסק ג'וניור, היחיד בטיפות ישר לפה, ואפשר לנשום לרווחה. אפסק לילדים, בקשו מהרוקח. לפעמים את יכולה לדעת מה הילדים עשו היום, רק ממבט בבגדים שלהם. שיענו מהחיים, קומפקט-סוד תנקה הכל. קומפקט-סוד עם אפקט ה-OSR מפרק את כל סוגי הכתמים, אפילו כתמי שומן, ומרחיק אותם מהבד. לתוצאות כביסה מושלמות, קומפקט-סוד. ועכשיו, חדש מקומפקט-סוד, קומפקט-סוד ג'ל. רביעי בטלוויזיה מאת יוד טנצר. אני פותח ב7 עם תוכנית האקטואליה החדשה של דן שילון, מרתק. מיד אחרי החדשות יש את הסדרה הנפלאה טנצר, שמש. טנצר הוא כוכב ענק, שאר השחקנים קטסטרופה. רפי רשף, זה אירוע, מה עם קצת פסטרמה לאורחים? לי מקפיל רזה מדי. דן המודן, כפי שתשמעי מהסטייה שלי. לסיכום, רביעי, פסטרמה של ערב. רוצים את הדבר האמיתי? לילות שלישי, תיקים באפלה. עונה חדשה, האמת נמצאת רק במקום אחד. תיקים באפלה, שלישי לאחר זינזנה, רק בתלעד. הוא ידע את האמת, הם רצחו אותו. עכשיו הם רוצים אותם. איך אתה מסביר את זה שאותו רכב שעקב אחריך חיכה לי ליד הבית שלי? את יודעת מול איזה כוחות אנחנו עומדים? יש להם קשרים במשטרה, בצבא. הטבעת מתהדקת. אז למה קראת לי? זה לצאת מפה חי. הם 5925 ברשת. אלפי קשישים חיים היום בישראל בהזנחה מזעזעת ובבדידות איומה. קשישים המבקשים מאיתנו מיטה חמה, יד עוזרת ובעיקר מקום בלב. אני הצטרפתי לרוח הישראלית כי כולנו יחד חייבים לעזור להם, כי הם זה גם אנחנו. לתרומות טלפנו עכשיו 03-6363-553 וביחד ניתן להם מקום בלב. שש בערב, סגרנו, ידי חוק, שידורי קשת מחר. Right? Right. Testing, testing, testing. Testing, testing, testing. Testing. Audio's good. Testing, testing. It's gonna be fine, Frank. I just hate having the success of this ride on an amateur. Why does it smell like wet dog in here? You don't want to know. How's our juror? Looking good, feeling good. A limo just around the corner. All right. Let's turn the mic off in case they sweep her. Who are you? Where's Mr. Albright? I'm Mr. Albright's head of security. I have to sweep you for a bug. I don't want that thing anywhere near me. If you want to talk to Mr. Albright, I need your cooperation. All
right. She's clean. I am sorry about that, Miss Harris, but you understand the need for caution. Sure, it's just I'm just a little nervous. Of course, but don't worry. This is all very simple, and it's for a good cause. I really am sorry about your daughter. That's very kind. Yeah, right. Jimmy, will you get Miss Harris money? Yes, sir. I just want you to understand that there is no way I would ever be involved in something like this if I wasn't absolutely certain of Mr. Stratford's innocence. So, from my point of view, this is money well spent, as long as it will ensure that justice will be done. Oh, I promise you. It will. What do you want? You back off me and my firm. Or this tape gets sent to every news outlet in Los Angeles. Frank, look. We're willing to make the deal with Cahill for $250,000. You give me that tape, and I'll jump for 3 times that. Out of my pocket and into yours. You don't get it, do you? You're not making any deals. And Glenn Stratford's going down. I'd watch that high moral ground, Frank. Air can get pretty thin up there. Beats the stench in this office, Terry. Hey, Stanley, how's it going? Okay. You sure nobody followed you? Positive. You bring the money? Show me the clothes first. It's nothing personal, pal, but I gotta count it. Go ahead. Let's go. What the hell is this? What the hell is this? Stanley Cahill, you're under arrest for obstruction of justice, extortion, and being an accessory in the murder of Vicky Dowd. Thanks. Geneva, check this out. Wait, come here. Sit. Sit. Dun, da, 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 dun. Hey, is he talented or what? Steve. Mr. Wegman. Hello, my sweet baby. Mrs. Oliver, what brings you here? Short visit with the pet? Actually, Mr. Wegman, I'm here to bring Carmine home. You think that's safe? Oh, my husband and I came to an agreement after his investigator stole back his Porsche. So, thank God, no more lonely nights. I see. Well, Is something wrong? no, not at all. Here's his leash. Here's it. Would you get rid of that for me? And I got a chewy toy for him. Oh. It's really good for that teeth, you know. Oh, thank you. Well, he's a great dog, Mrs. Oliver. Yes, I know. I have missed him so much. You be a good dog now. Here? Thank you for everything. Yeah. Well, if you need dog sitting or anything, you be sure to call us. Oh, the firm dog sits? No. I do. You know, on the side. I'll keep that in mind. Come on, sweetie. All right. I'll see you. I'll see you later. Mrs. Oliver? I'd like a moment with Carmine. That is, if you don't mind. I'll be right over there. Thanks. Come here. Come on, one second. Oh, boy. Why such a long face? Come on, you're going to trot out of here, get back on your fancy diet, go visit your Beverly Hills groomer, and hey, what the hell, you might even fall for another Doris. You're going to forget about a mutt like me in no time. I want you to know something. I'm never going to forget you. That's all I got to say. Go. The Glenn Stratford murder trial took a bizarre turn this afternoon when police, acting on a tip, arrested convicted drug dealer Stanley Cahill in connection with the murder of Hollywood prostitute Vicky Dowd. In Cahill's possession were a bloody shirt and pants belonging
belonging to Mr. Stratford, which according to informed sources, were covered with O-positive blood, the same rare type as Miss Dowd, whom Stratford denied killing in testimony yesterday. The DA's office plans to enter the clothes into evidence and also plans to file charges against Cahill for his alleged role in the slaying. Stratford and Cahill, 2 out of 3 ain't bad. Terry Albright held a press Hold it. conference outside his downtown Los Angeles law offices. I am shocked and dismayed to learn that my client may have committed perjury on the witness stand. As an officer of the court, I hold myself to the highest standards of ethical conduct and would never have countenanced such false testimony had the facts been known to me. Therefore, I will be requesting permission to withdraw as Glenn Stratford's attorney. Well, now it's official. The last rat has deserted the ship. Yeah, so we can book passage on the next one. These are for you. Oh, Robbie. Read the card. Oh, my. To the gatekeeper. When I reach the top of the mountain, I won't forget that you helped me take my first step. Respectfully, Robbie Rosenfeld. God, this is one document I'll never shred. These must have cost you a fortune. Ah, my uncle gave me a good deal. Oh, he's a florist? A mortician, actually. Oh. Enjoy them. Hey, what are you doing here, boy? I hope you don't mind us barging in like this. No, not at all. Please come on in. Come in. Ever since we left your office today, Carmine just hasn't been the same. He won't eat. He just sits there with his head on his paws. Yeah, you missing me, boy? Is that it? Huh? Yeah? I'm supposed to have dinner with my attorney tonight to go over some paperwork, and I was so worried about Carmine. I didn't want to leave him by himself. You can stay here. You're sure it wouldn't be an imposition? Oh, are you kidding me? You just go and do what you got to do. I can come back later to pick him up. Or we can have a sleepover. You're being a little forward, don't you think? I meant Carmine and me. Oh, right, of course. You know, Mr. Wegman, at first I thought you were just another loudmouth in a bad sports coat. But Carmine is a much better judge of character than I am. He helped me to see there's a lot more to you than meets the eye. Thank you. And I must say that Carmine is the luckiest dog on the planet to have such a kind, loving, beautiful mistress. You flatter me, Mr. Wegman. I guess I'll see you a little later then. We'll be here. What are my chances of closing with this one? Huh? You orchestrated this whole thing, didn't you? Because I got you, Doris, right? Us dogs gotta stick together, huh? We're just dogs sitting on a couch, staring at the wall, looking for a spouse. We can go for a walk, have a one-sided talk. We're gonna sit here all night till our baby comes home. Woo! אתם צופים בשידורי קשת, טלוויזיה מספר 1.
ערב טוב. מה כבר יכול לקרות בלילה אחד? עלילות גדולות עם גלגולים ופרספקטיבות צריכות להימתח על פני דורות, אבל במציאות התל אביבית המיידית, אהבות ושנאות, קשרים וחיבוטי נפש הם דברים שאפשר למדוד אותם ברגעים. כיליון העיניים של יניב טל הוא סיפור של לילה אחד, אולי בלונדון, אולי בתל אביב, שתמיד בקולנוע נראית כמו חוץ לארץ. ערב טוב יניב. היי. נו, יש לך דקה, וקח אותנו אל הסרט שלך. כן, אני מעדיף לדבר על הסרט דרך צופה, מאוד מיומן. מדובר בחומוס, חומוס הוא הכלב שלנו. חומוס... הוא אובייקטיבי? הוא אובייקטיבי, הוא אוהב לצפות בעיקר בערוץ 8, אבל פעם הוא ראה את הסרט, ובואו נראה את התגובה שלו. על הכיף. אני מקווה שהצופים לא יישארו אדישים אחרי שהם יראו את זה. כן. וחוץ מזה, אני הבאתי איזשהו קטע שהתסריטאי של הסרט, אני חושב שחשוב להביא את זה. יש לך עוד 15 שניות, תקרא ונראה מה תספיק. אוקיי. את הקיפולים, חצי שעה, כן. טוב, אני לא אספיק. אז נראה לי דרישת תעלומה. מה התסריטאי חשב? כן. בכל אופן, תראו את הסרט הזה ותגלו כבר לבד. איזושהי הנחיה, איך לצפות בסרט? נראה לי שלהגביר את הווליום יהיה הכי טוב. להגביר את הווליום, כיליון עיניים, בבקשה. אני אוהב אותך. אני אוהבת אותך. אני אוהב אותך יותר. אני אוהבת אותך יותר. אני אוהב אותך יותר. בוא נתחתן. Do you know where I'm going? אתה לא תלך. Mark, do you know where I'm going? אתה לא תלך.